ביניכם, ואני אומר לכם את האמת, שהיעד להעלות את הציבור הזה מעל לקו העוני, שזה תוספת של 700 שקל בחודש, הוא יעד ריאלי, והוא יעד גם שיושלם בעזרת השם עוד בקדנציה הנוכחית. ראש הממשלה אמר לי בצורה מפורשת להתחיל לבדוק את התהליך יחד עם יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, כיצד אנחנו מעלים 700 שקל לאותם אנשים שחיים אך ורק מקצבאות הזקנה ומקצבאות הנכות, כי אלו אנשים שנמצאים מתחת לקו העוני, ו-700 שקלים יעלו אותם מעל לקו העוני. העלות של זה היא עלות ריאלית של אזור ה-3 מיליארד שקל, זה לא עלות קטנה, אבל זה עדיין עלות ריאלית ועלות סבירה. מעבר לזה צריך גם לבוא ולומר, אנשים שירוויחו, יקבלו 3,000 שקל בחודש, עדיין גם יוכלו להמשיך לזכות לאותם הטבות שהמדינה כן נותנת להם, כמו פטור מארנונה, הנחה בחשמל ובמים. יש פטור. לאנשים שההכנסה שלהם היא הכנסה של 3,000 שקל, הכנסה יחידה, כן מקבלו.